ברוכים הבאים להרצאה האחרונה של סדרת ההרצאות מדוע, הרצאה האחרונה לשנה זו. אני רוצה להתנצל בשם פרופסור אבישי דקל שלא יכול היה להגיע היום, ויחד עם זאת אני רוצה להודות לו שלא בנוכחותו על השנים האחרונות, שש השנים האחרונות שבהן הוא הוביל את הסדרה הזאת. וכפי הנראה בשנה הבאה יהיה פה מישהו אחר, אנחנו עוד לא יודעים רשמית מי יהיה פה, אבל יהיה פה מישהו אחר. אני רוצה בהזדמנות זאת להודות לאבישי דקל על המאמץ שלו. תודה רבה אבישי. כדרכנו אנחנו נתחיל את הערב בתוכנית מוסיקלית. הערב ינגנו שלישיית כלי נשיפה, נגן האבוב רפאל לנסבאום, נגן הקלרינט יבגני קרלין ונגן הבסון איזק לייבה. הם יבצעו את דיברטימנטו מספר 4 בסי במול מאת מוצרט. בבקשה.
תודה רבה, תודה רבה ליבגני, רפאל ואיזק. מבקש מכל הנכנסים להתיישב במקומותיכם בבקשה. אני גם אבקש מהיושבים, רוצה להזכיר להדליק את הטלפונים הניידים מיד לאחר ההרצאה כשאתם יוצאים, לא לשכוח. זהו, הגענו להרצאה החותמת של סדרת ההרצאות, הרצאות מדוע לשנה זו, ואני בהזדמנות הזאת רוצה כבר להזכיר לכם שהסדרה תימשך כמובן גם בשנה הבאה, ואתם כבר יכולים לרשום ביומניכם, 30 באוקטובר, ההרצאה הראשונה בסדרה של השנה הבאה, תשע"ב. אני, בתור תלמידה של פרופסור נעמה גורן, אני גאה מאוד להציג אותה פה הערב. נעמה תספר לנו על היציאה מאפריקה וביטויה בעמק הירדן העליון. מספר מילים על פרופסור גורן. נעמה גורן משמשת כפרופסור לפרה-היסטוריה במכון הארכיאולוגיה של האוניברסיטה העברית. את התואר הראשון, השני והשלישי שלה היא עשתה פה באוניברסיטה העברית. את הדוקטורט שלה היא עשתה תחת הנחייתו של עופר בר יוסף מהחוג לאנתרופולוגיה באוניברסיטת הרווארד היום. את פוסט-דוקטורט שלה היא עשתה בדרום אפריקה ובברקלי, והשתלמויות נוספות בבורדו ובאנגליה. נעמה גורן השתתפה בהרבה מאוד חפירות בארץ, כמו גם במזרח אפריקה ובספרד, והיא עומדת היום בראש מרכז המצוינות לחקר האקלים הקדום בארץ. אני אענה לבקשתה של נעמה ולא ארחיב בדברים עליה. אני רק אציין שבין הממצאים החשובים שלה, העדויות הקדומות ביותר לשימוש באש על ידי בני אדם באירופה, או באירואסיה למעשה. אני מזמין לבמה את נעמה, בבקשה. תודה רבה וברוכים הבאים. נעים מאוד לתת הרצאה בירושלים כשיש כאן ילדים מהגן, כאלה שדחפו אותי בעגלה, חברים, האמא הפרטית והאח וכן הלאה וכן הלאה. זה באמת מרענן. אם הייתי נותנת להרצאה הזאת שם אחר, הייתי קוראת לה, כפי שכינו פעם דברים, מצפונות הארץ. אני רוצה להביא לפניכם היום מעט מהאינפורמציה של מחקר רב-תחומי שאנחנו מנהלים למעלה מ-20 שנה בראשותי בעמק הירדן העליון, באתר פרה-היסטורי שהגיל שלו 3/4 מיליון שנה לפני הספירה, ושהוא נמצא בגשר בנות יעקב. ואני אתן קצת רקע לפני שאני אתחיל לדבר על זה, ואחר כך אדבר על שלושה נושאים מתוך מגוון אדיר, היה קצת קשה לבחור. נושא אחד זה נושא העולם הצומח, נושא שני עולם החי, והנושא השלישי הוא עולמו של האדם, תרבותו של האדם בתקופה הזאת, לפני 3/4 מיליון שנה, ומה אנחנו יכולים ללמוד על הנושאים האלו. לפני 1.9 מיליון שנה הופיע בזירה העולמית באפריקה יצור שנקרא הומו ארקטוס, שהוא נפרד מכל היצורים, או שונה מכל היצורים הקודמים, בזה שקיבולת המוח שלו הרבה יותר גדולה, ולכן חושבים שהיכולות שלו, הקוגניטיביות, הטכנולוגיות והחברתיות, גם הן היו יותר גדולות מאשר קודמיו. באופן מפתיע,
ההתפשטות של האדם הזה נעשתה בצורה מהירה ביותר, ואנחנו מכירים אותו באזורים שונים של העולם. אנחנו מכירים אותו כמובן באפריקה במקומות שונים, ששם הוא מצוי בין השאר גם באתרים ארכיאולוגיים, ואנחנו מכירים את ההתפשטות שלו עד האדם מפקין, זה אותו הומו ארקטוס, האדם מיווה, אותו הומו ארקטוס. בשנים האחרונות יש לנו מגוון נפלא של גולגלות ושרידים פוסט-קרניאליים אחרים, שרידי שלד אחרים, שהם נמצאו במקום שאתם רואים אותו כאן על המפה, בדמניסי, בגיאורגיה, ובעצם זה המכרה היום הגדול ביותר של האנשים האלה. ההתפשטות המהירה של האדם הזה נעשתה כנראה לאורך מסדרונות, ואנחנו נמצאים על איזשהו נתיב אחד של מסדרונות כאלו, וזה נקרא אצלנו המסדרון הלבנטיני. בעצם מי, אפשר לומר, מהים התיכון, מהחוף, ועד עמק הירדן כולל. ואנחנו מכירים את המסדרונות האלה מתנועת הציפורים, אנחנו מכירים את זה מתנועת בעלי החיים, היונקים ואחרים, ואנחנו מכירים את זה גם כמובן משרידי הפלורה שנמצאת במסדרון שלנו. וחלק גדול מהשאלות והתהיות, מה היה המסלול של האנשים האלה ומה הייתה הדרך של האנשים האלה, אנחנו נדון כאן, אם כי בקצרה, בשקופיות הבאות. במפה שלפניכם אתם רואים את התרבות החומרית שבדרך כלל, או על פי רוב, מקושרת יחד עם ההופעה של האדם הזה. והתרבות הזאת, יש לה משך הזמן הארוך ביותר בהיסטוריה האנושית, זאת נקראת התרבות האשלית, היא מאופיינת באבני יד, אני אראה לכם במשך הזמן כמה שקופיות איך הן נראות, והיא כמובן שלטת באפריקה בצורה מאוד מסיבית, היא כובשת מאוחר את אירופה ונמצאת אצלנו מתקופה קדומה, החל ממיליון וחצי שנה, אולי אפילו קצת יותר באתר עובדיה, ואנחנו מכירים אותה באופן נרחב ביותר בהודו, והיום גם אנחנו מתחילים לראות את הניצנים הראשונים שלה בסין, באתרים שונים. מה קורה אצלנו? איך אנחנו יכולים לנתח את מה שקרה מבחינת התזוזה או התנועה של האנשים בשטח ואופייה של התנועה הזאת כפי שהוא מקבל ביטוי באתרים הארכיאולוגיים שאנחנו חופרים אותם בארץ? בתמונה בצד ימין אתם רואים את הנקודות שבהן נמצאו ממצאים אשלים. יש לנו בערך 365 נקודות כאלה, אולי זה אקראי, אבל זה מה שיש. חלק מהנקודות האלה הן נקודות, אתם רואים לפי הגודל של העיגולים, למשל בעיגול הזה, זה בתוך מערת טבון, יש לנו למעלה מ-8,300 כלים של אבני יד, שזה הכלי הטיפוסי של התרבות הזאת. ובעצם כשאתם מסתכלים על המפה, אנחנו רואים שהשלים הגיעו כמעט לכל מקום בארץ, החל מבירקת רם בצפון, דרך כל הטילים הגעשיים שאנחנו מכירים אותם ברמת הגולן, ועד לדרום. בכל סיני, אגב, אנחנו מכירים רק 3 נקודות ממצא עם 3 אבנים בלבד. זה קשור אחר כך לאופי הנדידה של האנשים. בתמונה מצד שמאל, אתם רואים את מספר האתרים שנחפרו בארץ, ואתם רואים שמספרם בטל ב-60 לעומת הממצאי הגדול של נקודות הממצא האחרות. וכאן אני רוצה להעלות את הנקודה שבעצם המידע שלנו הוא תמיד מידע עד היום. מחרתיים מישהו עושה מחצבה, פוגש או מתמוטטת מערה, ואנחנו מכירים ומעשירים את הידע שלנו בארכיאולוגיה. שימו לב שלפחות 3 מהנקודות החפורות האלה נמצאות בתוך בקע ים המלח. אני אחראית אישית רק לחלק מהן, זאת אומרת, השתתפתי בעובדיה כאן, השתתפתי וניהלתי את גשר בנות יעקב כאן, וחפרתי את האתר הזה בבירקת רם. שלושם אתרי מפתח מבחינת התובנות שלנו לגבי התקופה האשלית בארץ ישראל. אנחנו נעבור לשני אתרים שקושרים אותנו ליציאה מאפריקה,
משום שהם מכילים במכלולים שלהם אלמנטים שמוכרים היטב מהיבשת האפריקנית, ממחקרים ממושכים. קודם כל, האתר האחד הוא עובדיה, נמצא כאן בנקודה הזאת בצד שמאל, והאתר השני הוא גשר בנות יעקב. שימו לב במפה הזאת, אנחנו רואים את הכנרת, והנקודות האדומות מסמנות את החשיפות של תצורת עובדיה. תצורת עובדיה גילה 1.6 מיליון שנה, ואני חוזרת, תצורת בנות יעקב גילה רק 3/4 מיליון שנה. אנחנו כאן עדים בעצם לתהליכים, זה לא אותם אנשים שישבו בעובדיה, הם האנשים שישבו בגשר בנות יעקב, ואני ארחיב את הדיבור. המשרה של תצורת עובדיה, כפי שאתם רואים בכתמים האדומים, הוא משרה בעייתי ביותר. אין לנו כאן, כמו במזרח אפריקה או בדרום אפריקה, חבלי ארץ שאנחנו יכולים לטייל לאורכם ולראות את המופעים הארכיאולוגיים בנקודות שונות. יש לנו כאן בעיה גדולה שאנחנו נמצאים בתוך בקע ים המלח, שהוא משופע בתנועות, בתנודות, בפעילות טקטונית מאוד ענפה, שגורמת נזקים גדולים לרבדים שפעם היו מרובדים לחוף שני אגמים. אגם אחד היה אגם עובדיה בעמק הירדן התיכון, ואגם אחד, האגם של גשר בנות יעקב, שהוא אגם, אחד מאגמי החולה הקדמונים. הבעייתיות הזאת של התנועה לאורך בקע ים המלח היא כמובן גדולה ביותר. כאן אני מראה תמונה מהחלל, אתם רואים את מצד הטרת, אתם רואים כאן את הירדן, כאן נמצאים הגשר הדרומי של הירדן, כאן הגשר הצפוני של הירדן, ומבחינת המסלה אנחנו נמצאים כאן על גוש כורזים באזור הזה, הירדן ההררי עובר כאן, ואנחנו רואים את כל הצבעים האדומים, זה צבעי הוולקניזם, בעיקרן בזלות ובזניטים, והצבעים שהם יותר צהובים, זה חלקים של האגם הקדמון, שהוא אגם פליוקני, הרבה יותר קדום, בין כמה מיליוני שנה, שגם הוא היה בעמק החולה. החפירות, העדויות הראשונות למציאת אתר בגשר בנות יעקב, הן כבר משנות ה-30, פרופסור גרוד, שחפרה במערות הכרמל, ופרופסור שטקליס, שבנה את הקריירה שלו באוניברסיטה העברית, שניהם חפרו מצפון לגשרים, זה הגשר הדרומי וזה הגשר הצפוני, הגשר הדרומי והצפוני. החפירות שלהם היו מאוד מאוד מצומצמות, בעיקר בגלל בעיות גיאופוליטיות, ואני לא אחזור על זה. אבל קחו בחשבון שהצד הזה של הירדן זז, לעומת הצד הזה, שכאן אנחנו נמצאים על הפלטה של ערב הסעודית, כאן אנחנו נמצאים על הפלטה של סיני, והאתר בעצם מורבד לחופו של כאן החולה, לחופו של אגם החולה, שהאגם עולה ויורד לסירוגין, והרבדים של האתר, או של התצורה הגיאולוגית שבתוכה נמצא האתר, נמצאים בעצם על מתחת לירדן ועל שתי אגדות. הדבר הזה הוא מאוד בעייתי, אתם יכולים לראות את הצוות שלי בסירה, כי מספר החשיפות מאוד מצומצם, והגוש הזה של החרסית החומה, זאת אחת החשיפות הגדולות שאנחנו רואים של תצורת בנות יעקב. והבעיה הזאת כמובן מקשה על כל חפירה מסוג שהוא. בשביל שנוכל לראות קצת יותר, משום שהחשיפות הן מינימליות, אנחנו נאלצנו להשתמש בכלים כבדים, פתחנו בעזרת כלים מכניים ובעזרתם כמובן של הגיאולוגים למיניהם את שש תעלות, וחפרנו את הממצא בצורה כזאת שיש לנו איזושהי רשת ריבועים וירטואלית על פני כל האתר, ואנחנו חופרים בצורה מאוד מאוד פרטנית בשלוש קואורדינטות, כל פריט שהגודל שלו למעלה משני סנטימטר, ושימו לב לתמונה הזאת, בתמונה אתם יכולים לראות שכל השכבות בעצם נטויות. כל החפירה שלנו התבצעה על איזשהו גוש נטוי, שמתי הראה הנטייה הזאת אנחנו לא יודעים. בריאליה התמונה מאוד קשה, אתם יכולים לראות כאן תמונה של המשטח החפור, יש כאן מספר גיאולוגים, אני יכולה להגיד שאנחנו חפרנו לאורך הדיפ והסטרייק של כל אחת מהשכבות. האתר הוא ייחודי במינו, הוא ספוח מים, זאת אומרת שהוא נשאר רטוב בעצם כמעט כל הזמן מאז שהוא נחתם.
השכבות השונות, וזה גרם לנו מצד אחד לשאוב את המים כל הזמן, מצד השני להשפריץ את המים בחזרה על כל הדברים שהיו חומרים אורגניים שאותם רצינו לשמר. לפניכם ששת התעלות, אני לא אכביר מילים, יש כאן חשיפה מתמשכת בעצם של 34 מטר, בגג של מה שחשפנו יש לנו קונגלומרטים, חומר שבא עם נחלים, בבסיס יש לנו חומר שבא עם נחלים, וכל הנקודות עם המשולשות שאתם, כל המשולשים שאתם רואים כאן, בעצם מלמטה ועד למעלה, אלו הם סימנים שמורים שאנחנו מצאנו כלים של האדם הקדמון לאורך כל הרצף הזה. אתם יכולים לראות שיש כמה צבעים שולטים, אנחנו בעצם רואים כאן מחזוריות של אגם החולה הקדמון, מחזוריות שנעה בין השאה של חומרים גסים יחסית, לבין הרבדה של חולות ושל צברים של שבלולים וצדפות למיניהם, צדפות, ויושב כאן יוסי, אני צריכה להיזהר, חלזונות וצדפות, ובוצים שמורים על עומק מים הרבה יותר גבוה. ואנחנו, מה שעשינו, עשינו חתך מורכב, חתך גיאולוגי מורכב, שאתם רואים אותו פה בצד השמאלי. אתם יכולים לראות שיש כאן בעצם אינטרפרטציה של שישה מחזורים. כל מחזור מתחיל בתקופה קצת יותר יבשה מבחינת הסובב, ואחר כך המים של האגם עולים, וככה יש לנו שישה מחזורים, ואת השישה מחזורים האלו אנחנו עשינו להם קורלציה עם המחזורים הפלו-אקלימיים שהם מוכרים ממקומות מהימים וגם מהרקורד המונסוני. אני לא אכנס לפרטים של זה, אבל מה שאפשר לנו בעצם לקבע את הנקודה הזאת בכרונולוגיה, זאת העובדה שבמקום הזה, בקו הזה, שאנחנו מצאנו את ההיפוך הפלו-מגנטי של גונס מטויאמה, שהוא מתוארך בכל העולם ל-0.78 מיליון שנה. זאת אומרת שהרצף שלנו כאן הוא רצף קדום. אנחנו, הסדימנטולוגים והגיאולוגים, משערים שאנחנו מסתכלים כאן על מסרה של 100,000 שנה בהיסטוריה הגיאולוגית של אותו אגם החולה. יש הרבה מאוד עצמות של יונקים, אנחנו נדבר על זה. יש הרבה מאוד רכיחות למיניהן. כל הסימנים שאני לא יודעת אם רואים של ה-W זה חתיכות של עצים שהשתמרו, וכאמור כל המשולשים זה עדות לפעילות של האדם הקדמון לאורך 100,000 שנה באותו טווח זמן שהאגם הזה היה קיים. עכשיו, נשאלת השאלה, יוצא האדם מאפריקה ומגיע בתחבורת הרגליים לאזור של הלבנט. נשאלת השאלה, מה היו התנאים שבעצם אפשרו לאדם הזה לשרוד בסביבה שהיא כל כך שונה מהסביבה האפריקנית? וזה שאת הרקורד של הסביבה האפריקנית אנחנו מכירים, ואנחנו ננסה לראות מה הביא ליכולת ההישרדות אפשר לקרוא לזה קולוניזציה שלו בתחום הזה של עמק הירדן העליון. אנחנו יודעים גם על הקולוניזציה שלו בתחום עמק הירדן התיכון. מה הביא, מה היו התנאים שהביאו אותו למקום הזה, וננסה גם לשחזר את ההתנהגות האנושית. נתחיל אולי בעולם הצומח. התמונה הזאת לקוחה מהארכיון של סבי הפרטי, ואתם רואים את מעברות הירדן באופן נטול צמחייה כמעט לחלוטין, מסיבות שונות. ברור שבמקרה הזה אנחנו לא יכולים לקרוא את ההווה כמפתח לעבר, מאחר שהפעילות של האדם קלקלה הרבה מאוד דברים, ולכן אנחנו נאלצנו להסתמך על הממצא שמצאנו. לפניכם ממצא זה שבר של כלי מעץ, מעץ ערבה, שנמצא בעונה הראשונה של החפירות בשנת 89. אנחנו לא יודעים מה הייתה הפונקציה שלו, הוא לא שלם, אבל אנחנו יודעים שהוא לא פיסה טבעית, משום שאחת החוקרות שמשתתפת במחקרים שלנו נתנה את התיאור האנטומי בדיוק של מה קורה לפיסה הזאת. זה שיש ערבה, זה היה די טבעי לראות, אבל אחר כך אנחנו המשכנו את החפירה ומצאנו פיסות עץ למעלה מ-2500 עד אורך של כמעט 2 מטר. כאשר פיסות העץ הארוכות ביותר הן האלונים,
שזה גם העץ במכלול שמצאנו, העץ ה... הקשה ביותר מתוך המגוון שיש, ומצאנו גם עצים אחרים, אני כבר אפרט. שימו לב, רק העצים האלה הם אינם מאובנים, הם נשמרו בצורה רכה, וכשאנחנו לוקחים סכין ואנחנו יכולים לחתוך אותם, אתם רואים לפניכם את הטבעות של העץ, שהן משקפות מצב שמזכיר לנו מאוד את המצב של העץ היום. ישנן טבעות עבות וישנן טבעות דקות, אלו הן שנים ברוכות במשקעים ושנים שכונות. כך שאין לנו למה לקשור את זה מבחינה דנדרוכרונולוגית למגוונים אחרים של דברים שנמצאו, אבל אנחנו נמצאים באיזה מערכת שהיא בעצם די דומה למערכת שאנחנו מכירים. לפניכם מדגם מהעצים שזוהו, ואני אוכל לומר לכם שהשכיח כאן בדיאגרמה הזאת זה המילה הסורית. יש לנו הרבה מאוד זיתים, יש לנו אלות למיניהן, יש לנו לפחות שתיים או שלוש, יש לנו אלונים, שניים או שלושה סוגים של אלונים. הזכרתי כבר את הערבה, יש צפצפה, יש תאנה, יש ארז, שתי חתיכות של ארז, נושא מאוד מעניין שלא יהיה לי זמן כאן לדון בו, ויש לנו אגס ועוד דברים אחרים. כשאנחנו באים לסכם את התמונה הזאת שעולה, בעצם אנחנו רואים נוף ים תיכוני קלאסי. זאת הפעם הראשונה שאנחנו יכולים לשחזר את הסובב מבחינת העצים ולומר מה היה כאן הנוף הסובב, ולהכביר מילים אולי בנושא של כל הנושא של התזונה של האדם הקדמון. יש כאן מרכיבים מאוד רבים מסך הכל 26 המינים שהוגדרו, לא ציינתי שיש מין אחד שהוא כנראה פליוקני שלא הצלחנו להגדיר אותו, אבל מתוך סך ה-26 המינים האלה שהוגדרו, בסך הכל יש מקום נרחב לתזונה בזמנים שונים של הקדמונים. יחד עם הממצא של העצים, ויש כאן בבסיס, אתם יכולים לראות כאן עמודה אחת שכיחה, זה סוט. סוט בעברית זאת קליפת העץ. לא הצלחנו לסווג אותה למינים השונים, אבל ברור שיש לנו כאן גם הרבה מאוד קליפות, ויש לנו גם כמויות אדירות וגדולות של זרעים ופירות, שאותם כמובן אי אפשר היה לראות בזמן החפירה, והם כולם עלו מתוך הניתוח שנעשה במעבדה. אפשר לחלק את הצומח העצי לצמחיית גדות ולצמחייה יבשתית, דברים שגדלים על שפת האגם ודברים שמגיעים ממרחק יותר גדול. איך הגיעו הדברים? עשינו מחקר טפונומי שהיה די מתמשך, ובסיכומו של דבר הגענו למסקנה שאין לנו מערכת ניקוז שיכולה להביא את הדברים ממזרח מהגולן. אין לנו אפשרות להביא את הדברים מהצפון דרך כל הביצות שהיו קיימות לאורך הפליוקן וגם חלק מהפליוקן וגם הפלייסטוקן מצפון לאתר, ולכן אחת ההצעות היא לראות במערכות, ארבע מערכות ניקוז שמנקזות את גוש הרי צפת, נחל ראש פינה, נחל מחניים, הדישון וכן הלאה, את המקור שבו הגיעו פיסות העץ האלו. והמסקנה הסופית שלי לפחות הייתה שהעץ הזה ברובו ככולו הוא עצי טריד. עצי טריד בעברית זה המינוח של דריפטווד, עץ שהגיע עם הנחלים שהתנקזו לתוך עמק הירדן. בפרקציה הקטנה, בזאת שרואים במיקרוסקופ, כאן זה תמונה ממיקרוסקופ אלקטרוני, אנחנו מכירים מגוון אדיר של צמחי מים, שחלק מהם לא הכרנו. פה אתם יכולים לראות את ארמוני המים. אני חושבת שעד שעשינו את המחקר, כל מי שהיה מודע לארמוני המים, חוץ מהבוטנאים, זה כל מי שאוכל אותם במסעדות הסיניות. יחד עם זה מצאנו שושנת מים קוצנית, שגם היא לא הייתה ידועה שגדלה בארץ, שהיא... זה אני עושה את הקולות האלה. שושנת מים קוצנית, כאן אתם רואים הצילום הזה, אני אגלה את הסוד, הוא על הגג של אוניברסיטת בר אילן, למרות זה נראה קצת אחרת.
יש לה קוצים על העלה בחלק העליון, יש לה קוצים בעלה בחלק התחתון, והיא מוציאה ענף עם פרי אדום שנראה כמו תפוז, ובתוך התפוז הזה יש דברים אגוזיות מאוד מאוד קשות, שאפשר לפצח אותם רק אחרי שקולים את האגוזיות האלו, ואחר כך מקים אותם. בהודו ביטו את הצמח הזה לפני 5,000 שנה, ועושים ממנו פופקורן, כמו שאתם רואים כאן, ומבחינת תזונתית יש לו ערכיות מאוד מאוד גדולה. אנחנו היום מכירים את הצמח הזה הרבה יותר טוב ממה שהכירו אותו אי פעם. ולגבי הפיצוח של אותם אגוזיות ואגוזים אחרים שקיימים, אתם יכולים לראות כאן תמונה של גברת מהשבט הקויסן, שהיא יש לה איזמל, סליחה, יש לה מקבת וסדן, והיא מפצחת את אגוזים כאן. לנו בגשר בנות יעקב, במכלול של הכלים של הקדמונים, יש לנו הרבה מאוד אבנים עם גמומיות, והגמומיות האלה, אנחנו נותנים להם אינטרפרטציה של הקאה חוזרת ונשנית על אותם דברים קשים. אם אני אסכם את התוצאות של המכלולים הבוטניים, אנחנו רואים שיש לנו צומח ים טיפוסי, ים תיכוני טיפוסי, יש לנו צומח דומה במכלולים השונים, יש לנו צמחייה מאוד עשירה של גדות וצמחיית מים, יש לנו כמות מאוד גדולה של מינים אכילים, גם בתוך העצים, אבל במיוחד בצמחיית המים, ויש לנו גם עדויות לליקוט של פירות בבתי גידול שונים, כי אנחנו מקבלים גם בלוטים וגם דברים אחרים בתוך הרבדים של האתר, שהוא הרבה יותר קרוב לאגם מאשר בית הגידול של המינים השונים. ברשותכם אני אעבור לעולם החי. שוב, בשנה הראשונה של החפירה, אנחנו גילינו גולגולת של פיל. אתם רואים כאן את הגולגולת ומתחתיה מוט של עץ מאלון. הגולגולת הזאת נראתה לנו מאוד מוזר כשהתחלנו לחשוף אותה. הסתבר שאנחנו מסתכלים עליה מלמטה. אף פעם במוזיאון אתם לא יושבים מתחת לפיל ומסתכלים איך המנגנון הזה נראה מלמטה. אבל במזל הגיע חוקר אנגלי שהמומחיות שלו זה פילים ועזר לנו להבין. זאת מסת עצם אדירה. גם אי אפשר לראות מהתמונה, אבל היו כאן עשרות אלפים פיסות קטנטנות של רקמת העצם של אחורי הגולגולת של הפיל, שזה דבר עדין מאוד. וזאת הייתה כאילו קריאת הפתיחה של עולם החי. במשך השנים הפיל התגלה באזור הזה, בשטח B. במשך השנים עברנו לעבוד כאן בשטח C. ואני רוצה לראות לכם את הפיסה הקטנטנה הזאת שאני מצביעה עליה כאן בשקופית. מפה בעצם יש ים, אפשר לקרוא לזה, של בעלי חיים בכמויות גדולות, שאנחנו רק השבוע מסרנו ספר נוסף לדפוס, ים עצום של מגוון אדיר, מהגודל של החילזון שאתם רואים כאן לפניכם, ועד גודל הפיל עם כל מה שבא באמצע, ואפילו קצת יותר קטנים מחילזונות. אני רוצה רק להתעכב שנייה על רמת השימור הפנטסטית של האתר. אתם יכולים לראות כאן CT של חילזון. CT, בדרך כלל אתם מכירים מחוזות אחרים, אולי פחות סימפטיים, אבל החילזון הזה, ששמו בלטינית ויביפרוס, הוא מגדל את הצאצאים שלו, אפשר לקרוא לזה, ברחם של החילזון. זאת אומרת, הוא לא משריץ והוא לא עושה את הרבייה בצורות אחרות, ואם אתם מסתכלים בחללים, אתם יכולים לראות את העוברים של הוויפרוס גרים כאן עד שעת הלידה שלהם. בתמונה שכאן אתם יכולים לראות שני מינים שונים של אותו חילזון וויפרוס, עם כל העוברים שנמצאים בתוכם. זאת אומרת שמערכת האירועים שקרתה או הראה באתר היא הייתה מינימליסטית מהבחינה הזאת, שהדברים נשמרו בעצם בצורה המקורית שלהם כמעט, מבחינת רמת השימור. פה אנחנו מסתכלים על הצואה של החילזון, שוב בסם, אבל כמובן שלו הדברים האלה היו מטלטלים במים ועוברים הסעה ממקום אחד לשני, לא היינו יכולים לראות את הדברים האלה ברזולוציה כל כך גבוהה. בתמונה שלפניכם אתם רואים מחרסמים, נברנים, עכברים למיניהם,
אבל אתם יכולים גם לראות את העצמות שקצת יותר שקופות ואחרות. יש לנו כמויות אדירות של דגים. עכשיו, קחו בחשבון שבשביל לראות, הקנה מידה פה הוא 2 סנטימטר, ובשביל לראות את כל הדברים האלה, ישבו דורות של סטודנטים במעבדה שלי. חלק האשימו אותי בזה שהמשקפיים זה תוצאה ישירה מהעבודה, אבל אני לא מוכנה לקחת את האחריות הבלעדית. במיון של החומר, מהשכבות השונות, אנחנו מדברים בערך על 15 שכבות, על 15 אתרים אשליים שהם ממוקמים אחד מעל השני. יש לנו את המוטיב היהודי, רבותיי, 14 מינים של קרפיוניים, כל הנושא של הגפילטה פיש בעמק החולה הוא ארכאי ביותר. יש לנו מין בודד אחד של ספמנון וארבעה מינים של אמנוניים. בעצם אנחנו מגיעים, כשאנחנו עושים השוואה, אנחנו מגיעים לתמונה מאוד דומה שהייתה לפני הייבוש של החולה שהסתיים בשנת 1954, ואפשר להגדיר אותו בתור אסון אקולוגי של עמק החולה. נעבור לבעלי חיים קצת יותר גדולים. כאן היחמור. היחמור זה הסטייק המועדף על ידי המתיישבים הקדומים של עמק החולה בתקופה השלית. כל העצמות שצבועות באדום מראות לכם איזה קטעים מתוך הבעל החיים מבחינה אנטומית נמצאו באתר, ואתם יכולים לראות שבעצם כמעט כל, באחד המפלסים, כל העצמות האלה קיימות. אנחנו מעוניינים מאוד לנתח מהן היכולות של האדם הקדמון, כן? יכולות שונות, יכולות טכניות, זה לא כל כך פשוט לצוד חיה כזאת, זה גם לא כל כך פשוט אחר כך להביא אותה למקום מסוים, זה גם לא כל כך פשוט לוותר אותה ואחר כך לצרוך את הדברים השונים. מה זה הדברים השונים? בעיקר הבשר, ובמחלקה לא פחות חשובה, ניתוץ כל העצמות בשביל לאכול את מח העצם. זאת הייתה אחת הפרוצדורות המקובלות ביותר על ידי האנשים האלה. יש לכם כאן לפניכן שתי תמונות. בצד שמאל אתם רואים את החיה פרוסה, כאילו באטליז, והחיצים האדומים מסמנים את כל המקומות שבהם אנחנו יכולנו לראות שחפץ חד, כלי בזלת או כלי צור או כלי אבן גיר, פגעו בעצם והשאירו סימן על העצם. ובצד ימין אתם רואים אותו מערך עם מקומות מאוד דומים, ואני הבאתי כאן רק דוגמה של שני בעלי חיים, אותו בעל חיים, אלא שהתמונה הימנית היא בעל חיים שניצוד כבר על ידי האדם המודרני, בסביבות 30,000 שנה, זה לקוח ממערת היונים בגליל המערבי, וזה בעצם מראה לנו, שתי התמונות האלה מראות לנו, שהיכולות של התובנות של הקדמונים מבחינת המבנה האנטומי של בעל החיים הזה, האהוד עליהם במיוחד, היו ברורות וגלויות לפניהם. שזה דבר שצריך לקחת אותו בחשבון. הנה הגולגולת של הפיל. אני חושבת שאני לא ארחיב כאן את הדיבור על הנושא הזה, כי עוד הדרך ארוכה. ורציתי להראות לכם מה קורה מבחינת כל השכבות. אנחנו בציר הזה, בציר ה-Y, אנחנו מסתכלים על כל השכבות השונות של האתר, ובציר ה-X אנחנו מסתכלים על תיאור מאוד סכמטי של כל בעלי החיים. אני לא אלאה אתכם בכל הטיפוסים, אבל יש כאן שני טיפוסי סוסים, יש כאן קרנפים, יש היפו, יש כל מיני פריים למיניהם, 3-4 סוגים של איילים, איזשהו טורף גדול ודוב. בעצם תמונה שאנחנו מכירים גם מתקופות יותר מאוחרות. שוב, מערכת ים תיכונית מאוד ברורה. שימו לב רק לפילים שנמצאים כמעט בכל מקום, בכל אחד מהשכבות, ולאיילים, צריך לצרף כאן כמה שכבות, לאיילים ובמקום השלישי, ההיפו. ואנחנו מכירים דגמים כאלה גם מאפריקה, שאנשים צדים באינטנסיביות, כבר מהתקופות הקדומות, פילים, אין להם באפריקה איילים, אז הם צדים איזה שהם פריים אחרים, וצדים את ההיפופוטם, וזה קורה עד היום. כמובן, יש לנו גם נושאים אחרים, לא הבאתי בפניכם את כל עולם החי הקטן, אבל חשבתי שאני אסתפק בתמונות האלו.
יש שאלות וסוגיות שאנחנו, אחרי שגמרנו לעבוד על נושא הטקסונומיה ולברר את הדברים השונים שקשורים בטקסונומיה, יש נושאים שהם עדיין אניגמטיים והם יהוו את נושא המחקר שלנו בשנים הבאות. אחד מן הנושאים האלה זה, תראו, הקטע הקטנטן הזה של חפירה שהראיתי לכם קודם, כל ייצוג כזה של חיה הוא ייצוג אמיתי. זאת אומרת, יש לנו כאן שני פילים, יש לנו כאן היפופוטם, יש לנו כאן סוס, יש לנו איילים שונים, אתם יכולים לראות את הגדלים, יש לנו את הדוב כאן, ואיזושהי גזלה, וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, מה הסיבה? אנחנו יודעים היום שהדיאטה של האדם הקדמון לא הייתה מורכבת אך ורק מבשר. אנחנו מודעים לזה שהבשר היום, יש אנשים שחושבים 17% מכלל הדיאטה, יש חושבים ערכים יותר נמוכים. יש לנו, כפי שהראיתי לכם קודם, עדויות רבות ושונות לגבי העולם הצמחי. אבל מה הסיבה שיש לנו מין אגלומרט כזה אדיר של בעלי חיים, ויש לנו אינדיקציות טפונומיות שהכיסוי זה לא שבמשך מאות אלפי שנים ועשרות אלפי שנים הצטבר החומר, אלא יש לנו אינדיקציות שהחומר הזה הצטבר והתכסה די במהירות. ועכשיו אני עוברת לחלק השלישי והאחרון של ההרצאה, מה התרומה של המכלולים הליטיים או כל כלי האבן, כפי שאנחנו קוראים להם, התרבות החומרית של האדם הקדמון, האשלי. אז קודם כל, בצד ימין אתם רואים כלי שנקרא קופיץ, באנגלית הוא נקרא קליבר, זה בעצם כמו קופיץ של קצבים, תודה. קופיץ קצבים, זה כלי שבחלק הפעיל שלו הוא מיושר לחלוטין. זה כלי אפריקני, אנחנו מכירים אותו מדרום אפריקה, דרך מזרח אפריקה, אנחנו מכירים אותו אפילו באזורים מסוימים של מרכז אפריקה, אנחנו מכירים אותו באזורים של צפון אפריקה, זה מגיע עד דרום ספרד, עמק אחד, עמק התרם בתוך צרפת, זה מתמשך מאיתנו ומגיע עד להודו. אין במרביתה של אירופה ובמרביתה של אסיה, לפחות במזרח הרחוק, אנחנו לא מכירים את הכלים האלה. הוא כלי מאוד טיפוסי אפריקני. הוא מופיע יחד עם אבני היד, כנראה חותך מסה גדולה של בשר, עצמות וכן הלאה. אבל זאת אינטרפרטציה. אבני היד הם הכלי הטיפוסי ביותר של התרבות האשלית. שני הכלים האלה ביחד נקראים כלים דו-פניים, כי הם מסוטטים כולם מפן אחד שלהם, מסוטטים כולם מהפן השני שלהם, והחתך שלהם הוא חתך עדשתי. ההבדל בין אבני היד האלו ואלו של עובדיה, שהן הרבה יותר קדומות, הוא בכך האבנים האלו, גם הקופיצים וגם אבני היד, עשויים על נתזים. זאת אומרת, נתז, אנחנו, קצת קשה לראות בתמונה, יש כאן אבן יד מבזלת ואבן יד מצור. רוב האבנים בגשר בנות יעקב עשויות מבזלת, ובשביל לפצח גוש של בזלת שאנחנו קוראים לו גרעין ולקבל נתז כזה ועליו אחר כך לבנות את אבן היד, זוהי פרוצדורה שאנחנו מכירים את האופי שלה משכבות שונות של אתרים במזרח אפריקה, ובשנים האחרונות כמות גדולה מאוד של אינפורמציה יותר מודרנית משקע האפר וגם ממקומות אחרים באתיופיה. בשביל לעמוד על התובנות של האנשים האלה ועל דרך הסיטוט, אנחנו הזמנו מחול חוקר שהוא מתמחה בסיטוט ניסיוני, אתם יכולים לראות אותו פה, עובד, ביקשנו ממנו שיעבוד על בזלות, משום שבזלות זה הכלי שהיה הכי שכיח אצלנו באתר, ואתם יכולים לראות שכאן הוא כבר עובד על נתז, הוא כבר פילח פרוסה גדולה מאוד מהגרעין, והוא משתמש במקבת, בפטיש, מקבת שעשויה מקרן של אייל גדול. אנחנו עשינו ניסיונות מבוקרים, ובעזרת הניסיונות המבוקרים האלה הצלחנו לעמוד על הרבה מאוד פרטים שבהתחלה היו יחסית עלומים. קודם כל מצאנו שהגרעינים הגדולים שמהם הפיקו את הנתזים, ומהם הפיקו את אבני היד, לקוחים מתוך מקום מסוים בקילוח של הבזלת. במרכזו של הקילוח, במקום שבנוי בצורת לוחות, ואת הלוחות האלה הם סיטטו,
והלוחות האלה מתאפיינים בעובדה שאין להם בועות כמעט בכלל, אין להם בועות, החומר מאוד מאוד קשה, והוא לא מתפצל בנקל כמו חלקים אחרים שנמצאים בטור של כל אחד מהכילוחים של הבזלת. אז אתם יכולים לראות כאן גם את המיקום של הלוח באתרו, וכאן את הלוח שהוא כבר נמצא על הקרקע. אנחנו לא מכירים בדיוק את המחשופים שהיו גלויים לפני 3/4 מיליון שנה, אבל אנחנו מכירים מחשופים אחרים שהם אפשרו לנו בעזרת הניסיונות להגיע לתובנות האלה. הגרעין הזה שאתם רואים אותו שוקל היום, אחרי שגמרו למצות אותו, בערך 16.5 קילו, והוא נמצא מתחת לגולגולת של הפיל כבר בעונה הראשונה שחפרנו. יש לו טכנולוגיה מתקדמת, הקנה מידה כאן זה 20 סנטימטר, וצריך לקחת בחשבון שכשהתחילו לסטט אותו, המידות שלו היו הרבה יותר גדולות. אולי אני אחזור, אני לא הזכרתי כאן, אני לא מקריאה לכם את מה שאתם יכולים לקרוא לבד, אבל כשהאדם החליט לעשות את הכלים, את האבן יד או את הקופיץ, הוא צריך לעשות תכנון לטווח רחוק. קודם כל, כפי שנשאלה השאלה כאן, למה אני רוצה לקום בבוקר בעמק הירדן בקיץ שנורא חם, וללכת ולסטט וללכת ולחפש את הכילוח של הבזלת המתאים, ואז לפרק אותו, זה לא דבר פשוט, ואז להוציא לוח כזה שאני לא יודעת כמה הוא שוקל, כמה עשרות טובות של קילוגרמים, וממנו לסטט וכן הלאה וכן הלאה, עד שאני אגיע לתוצר הסופי שהוא הקופיץ ואבן היד. במילים אחרות, יש לנו כאן תכנון לטווח רחוק, ויש לנו גם ניידות של החפצים האלה. כי אם מצאנו את הגרעין הענק הזה ועוד אחרים בתוך האתר, במקום שהרבדים של האגם הם מאוד מאוד דקים ואין בכלל חלוקים גדולים, הרי שמישהו הביא אותם אל המקום הזה. ועל הניידות אנחנו תכף נדבר. אחר כך, את הלוחות הענקיים האלה צריך לפצל. לשמחתי הגדולה, בפפואה ניו גיני, או בירינג'איה, יש אנשים שעד היום מסטטים כלים דו-פניים. הם עושים מה שנקרא גרזנים וקלפות, אבל זה כלים דו-פניים שהם מאוד אנלוגיים למה שאנחנו רואים באתר. והם מפצחים את הלוחות, מפצלים אותם, על מנת שהיכולת הטכנולוגית שלהם תקבל ביטוי הרבה יותר טוב, ויהיה להם יותר קל להתעסק עם כל הנושא של הלוח. לצד שמאל אתם יכולים לראות את הלוחות, שחלקם כבר הפכו לגרעינים בגשר בנות יעקב, ובצד ימין אתם יכולים לראות את הסטת המומחה, אגב, מפפואה ניו גיני, כשהוא מכה במכבת כבר קטנה על החפץ. התמונה שלפניכם וכל הכוכבים האלה שירדו מסמנים מפלס אחד בגשר בנות יעקב, מתוך אותם 15 שדיברתי עליהם, שבו בעצם יש לנו מין מופע אפריקני, בעצם סוג של רצפה בעובי של כלי אחד, וכל כוכבית כזאת ועוד אחרות מסמנות את המיקום של או של אבן היד או של הקופיץ. אין לנו באירופה אתרים כאלה, ואין לנו גם במזרח הרחוק אתרים כאלה. אנחנו מדברים כאן על מופע אפריקני מבחינת תכנון העבודה וביצועה. לא מדובר כאן על איזשהו תו אפריקני מסוג אחר, אבל התנהגות שאנחנו מכירים אותה, כאילו שהאדם מסטט כמות גדולה ומצטייד. אנחנו קוראים לזה מצטייד על מנת שאחר כך הוא יוכל לבצע את הפעולה שלשמה הם עשו את כל הכלים האלה. יש להם גם יכולת תמרון מאוד גדולה. הבאתי כאן שתי דוגמאות איך מפלחים את אותם לוחות, וכשמתחילים את הפילוח יש כאן כל מיני נתזים שיוצאים, ואת הנתזים האלה גם אנחנו מוצאים במכלול בחפירה. בעצם הגענו למסקנה שיש לנו 5 שיטות שונות לטפל במכלולים, לטפל ב לוחות הגדולים האלה, והצגתי רק 2, אבל מה זה אומר? זאת אומרת שיש יכולות תמרון שהאנשים האלה לא פרימיטיביים כמו שנטו לראות אותם בעבר, אלא שיש להם יכולות תמרון מאוד מעניינות. אנחנו מדברים על שמרנות לאורך הרצף. הרצף שיש לי ממנו אתרים שיש להם מדגם סטטיסטי מספיק גדול
אנחנו מניחים שהוא בטווח של 50,000 שנה. זאת אומרת, הנה החלק של ההיפוך המגנטי, אנחנו נמצאים כאן בטווח הזה, מעליו, בערך לאורך 50,000 שנה, אנשים עושים בדיוק את אותו דבר. מבחינת הסיטוט של הכלים. מבחינות אחרות הם מתנהגים באופן אחר. דוגמה, יש לכם פה שוב דיאגרמה שמראה לכם את כל השכבות השונות כאן וכל השכבות השונות כאן. פה הקופיצים והחומר שעליהם הם עשויים. יש כאן מקום אחד שיש קופיץ שעשוי אבן גיר, אבל יש שמרנות מאוד גדולה שהקופיצים עשויים כאן על בזלת. באבני היד יש שמרנות קצת פחות גדולה, אבל יש לזה סיבות אחרות. מכל מקום אנחנו מצד אחד רואים יכולת תמרון מאוד גבוהה, מצד שני אנחנו רואים גם שמרנות מסוימת. גם בגדלים של הכלים, הדופניים, שדומים מאוד לגדלים האפריקניים, אצלנו קצת יותר קטנים, באפריקה קצת יותר גדולים. גם כאן אתם יכולים לראות שהממוצעים של הגדלים, של האורך, גם של הקופיצים וגם של אבני היד, הממוצעים האלו הם מאוד דומים לאורך אותם הנחה של 50,000 שנה. הניסיונות שאתם רואים כאן, פיצוח של גרעין אחד שעשינו, ממנו עשינו אבני יד, ממנו עשינו קופיצים, אחר כך עשינו כל מיני דברים אחרים, כאן המקבות שנשברו בזמן, וזה בסך הכל מה שנשאר בסוף מהגרעין. אבל הסיטוט של מספר גרעינים כאלה נתן לנו בעצם עומדנים שבעזרם יכולנו לחשב האם מה שאנחנו מוצאים באתר הוא כל האינוונטר שסוטט, או מה שאנחנו מוצאים באתר הוא רק חלק מן האינוונטר שסוטט. וכאן אתם יכולים לראות דוגמה מאותו מפלס עטור ממצא דופני. אתם יכולים לראות שמצאנו 203 אבני יד וקופיצים. לא מצאנו במפלס הזה אף גרעין גדול. מצאנו 1,000+ נתזים. עכשיו, לפי החישובים שלנו, של הסטט, היינו צריכים למצוא לפחות 20 גרעינים גדולים, ומשהו כמו 20,000 נתזים. בקיצור, יש לנו דפיציט מאוד גדול. חסך מאוד גדול, וצריך להסביר אותו בדרכים שונות. אנחנו חישבנו לגבי שני מפלסים, וכמובן אפשר לחשב גם לגבי יותר, שיש לנו בעצם 10% או 15% בסך הכל, מסך הכל הממצא שהיינו אמורים למצוא אותו, והמסקנה שלנו היא שיש ניידות מאוד גדולה של פריטים. ניידות של פריטים היא לא ניידות כתוצאה מאיזשהו מוליך נחלי או מאיזה שיטפון שבא. הניידות הזאת היא תוצאה של הפעילות האנושית, שאנשים הולכים אל המחצבות, מסתתים במחצבה חלק, מביאים חלק כבר כמעט מוגמר לאתר. מצד שני, הם הולכים לפעמים פעמים אחרות למחצבות ומפרקים לוח ומביאים חלק מהלוח ועושים ממנו גרעין גדול. לכן יש לנו גם גרעינים גדולים בחלק. זאת אומרת, יש לנו כאן התנהגות של אדם שהיא שונה, היא קיימת בווריאביליות, והיא מורה על העובדה שהם מסתובבים בשטח זה, אנחנו יודעים גם לפי דברים אחרים, הדוגמאות היחדות שיכולתי להביא לכם שאולי יהיו אנלוגיות לגבי חברה שהיא בת ימינו, זה איך מתעסקים הפפואנים עם הדבר הזה. הם לא מעצבים את כל הגרזן באתר עצמו, אלא הם מביאים אותו למומחה שיושב בכפר, ואתם יכולים לראות שיש להם צורות נסיעה שונות שהם לוקחים את הפריטים האלו. מה שאנחנו רואים כאן זה רצף של הפחתה, זה תכנון לטווח ארוך מהמחצבה ועד אחרי הנטישה של הפריט. יש כאן תכנון מתקדם מורכב, יש כאן מחשבה מרחבית וקוגניציה מרחבית. הם מכירים היטב את פני השטח, הם מכירים את המסלע, יש להם הצטיידות בחבורה, כי אין לי זמן להיכנס לתוך האנלוגיות, אבל יש סימנים לכך שההצטיידות היא לא של פרט אחד שהולך וחוזר, אלא יש כאן הצטיידות של חבורה, ויכולות תמרון, שזה דבר מאוד חשוב, עם זיכרון ארוך טווח. כי אם 50,000 שנה עשו דברים בצורה דומה, זה לא שהם קיבלו את זה במטען הגנטי שלהם, אלא שהם למדו את זה והעבירו מדור לדור.
אז במודל הזה שאנחנו פיתחנו לגבי ההתפתחות של ברצף ההפחתה של הדופניים, אתם רואים שיש כל מיני דרכים, רק בסוף מגיעים כאן לאבני יד ולקופיצים, אחרי דרך ארוכה של תכנון והמצאה. המצאות וחידושים. המהלך של העיצוב של הקופיץ ואבן היד, הוא מתחיל במקבת אדירה מבחינת הגודל שלה, שזה יכול להיות לפעמים 30 קילו בשביל לנענע משהו בתוך המחשוף, ועובר אחר כך למקבות הרבה יותר עדינות, כשהעיבוד הוא הרבה, שהוא מתקדם ומגיע לקראת סופו. אתם יכולים לראות כאן בחתכים של הממצא, שהנתזים הם מאוד דקים. זה נתזים שאופייניים למקבת שהיא, אנחנו קוראים לה מקבת רכה, שהיא המצאה שאני חושבת שאנחנו בעצם ראשונים שתיארנו אותה בטווח כרונולוגי כל כך קדום. כאן יש לכם בצד ימין את המקבת שראיתם את הסטט המודרני מסטט עם הפגיעות בה, וכאן בצד שמאל מקבת עם פגיעות דומות שמצאנו בתוך הרבדים הארכיאולוגיים. והעבודה לא מסתיימת רק בחפירה, אנחנו מסננים את הכל בנפה של 2 מילימטרים ואורזים את כל הדברים האלה. הבאתי כמה מסעיות להר הצופים ושמתי קבוצות גדולות של סטודנטים שהתפרנסו בכבוד, אפשר להגיד מסוים, כן? שכר סטודנט כידוע זה לא... ומיינו את כל הממצא הקטן, את הדגים, את הסרטנים, את כל הדברים למחלקותיהם השונות. ובתמונה שלפניכם אתם יכולים לראות בתוך העיגול מצאנו את הפריטים, וזה נותן די, תמונה די טובה, את הפריטים השרופים, צור שרוף, מתוך סך הכל אותה יחידת חפירה שאתם רואים כאן לפניכם. צור שהוא בא במגע עם טמפרטורה של... לפעמים 300 ומעלה 600 מעלות, 300 עד 600, לפעמים זה מגיע ל-900, הוא מתפוקק בצורה מאוד אופיינית. אחר כך בדקנו את זה גם בדרכים של אחרות, במעבדות שבודקות דברים אחרים, והגענו למסקנה שבעצם בכל אחד מ-15 המפלסים האלו יש לנו פריטים שרופים, והוכחנו שזה לא שריפה, מה שנקרא wildfire, זה לא שריפה טבעית ששורפת את כל השטח, אלא השריפה הזאת היא שריפה שממוקמת במקומות מאוד מסוימים. ואם אני אראה לכם תמונה, מה עשינו? לקחנו את המיקום ברבעים של מטר של סך הכל הפריטים מהצור ששרופים, לעומת סך הכל הפריטים שהם לא שרופים, ואתם יכולים לראות באיזושהי תוכנת GIS, ואתם יכולים לראות שפה יש לנו... 8 מפלסים אחד על גבי השני שמהווים סוג של קו חוף, שהאזורים האדומים יותר זה האזורים של המוקדים, וכל אחד מהם נמצא על המפלס הזה במקום אחר. זאת אומרת, הקדמונים ידעו להפיק את האש, ידעו את הטכנולוגיה הזאת, והשתמשו בה לצרכים שונים, בין אם כלייה של דברים, בין אם צלייה, ובין אם ההרתעה של חיות, וכן הלאה וכן הלאה. משום שהחפירה נעשתה בצורה מאוד מאוד מפורטת, אנחנו קיבלנו גם את הפיזור המרחבי של הדברים. יש לנו כאן את האזור של המוקד, יש לנו את הגולגולת של הפיל שאתם רואים כאן, את בירוק את כל החפצים הירוקים, כל העצים. ועכשיו אנחנו נכנסים לתוך מערכת מחקר, שאני מניחה תיקח עוד כמה שנים, שבה אנחנו נוכל להגיד מה בא עם מה. בתמונה הזאת אתם יכולים לראות שיש כאן מוקד, וליד המוקד יש הרבה מאוד אבנים שמפצחות את הבלוטים ואת האגוזיות היותר קשות, הרבה מאוד מקבות, חלק מהסיטוט נעשה ליד האש, ופעילויות אחרות נעשו, עדינות יותר נעשו במקומות מרוחקים יותר. ועוד דוגמה אחת לעניין המרחבי, זה הנושא של הדגים. יש לנו כאן מפלס עם מוקד גדול ועוד סימנים קטנים שיותר של שריפה, אבל בכל הצבע האפור הזה אנחנו מקבלים כמות אדירה של דגים, בעיקר קרפיוניים, וזאת היא אחת העדויות הקדומות ביותר שקיימות לצריכה של הדג כחלק מן הדיאטה של האדם. אין הרבה עדויות כאלה פרטניות, גם מרחביות וגם אחרות,
בכל המערכות הקדומות בסדר גודל הזה שאנחנו מכירים. אז דיברתי על רוב הדברים, דיברתי על הרמה הקוגניטיבית הגבוהה, על המצאות וחידושים, על שמרנות, על שונות ועל ניידות, וכמובן על הדמיון לאתרים אפריקנים אחרים. כך נראה הנוף כשאנחנו לא נוגעים בו. בעצם בעמק החולה, אם אנחנו משאירים את הנוף ולא מפריעים לו, אנחנו מקבלים כמעט את כל המינים שאנחנו מוצאים באתר. זאת אומרת, אם היינו יודעים לשמור בצורה קצת יותר טובה, היינו ניזונים מזה הרבה יותר טוב. רציתי לסכם ולומר שבניגוד לדעות שונות שרואות בעצם את ההופעה של האומנות הקוטלית לפני 30,000 שנה בתור המבשר של האדם החושב, האדם הנבון, האדם שיודע לתכנן ויש לו תרבות והוא כבר מודרני, רציתי להראות לכם בשיחה הזאת שעמק החולה היה מקום נפלא, שלא סתם קראו למקומות האלה פעם הסער הפורה, ושיש המון צפונות בתת הקרקע, ושהיכולות של האנשים הן הרבה יותר מפותחות כשאנחנו לומדים להכיר אותם היטב ממה שאנחנו נטינו לחשוב. תודה רבה לכם. לשאלות. כן. רק רגע, כן. יש פה מישהו קודם. רק רגע, המיקרופון יגיע אליך. רק שנייה. איפה האנשים? הקולגים שלי במזרח אפריקה טוענים שבשביל למצוא את העצם הראשונה של הבן אדם אתה צריך שיהיה לך 35,000 עצמות של יונקים. אז אני הפסקתי את החפירה אחרי שעשיתי בור קטן. אולי הפיל עשה את כל האבנים האלה. ידוע שיש מחזוריות של 100,000 שנה באקלים, בסך הכל בכל כדור הארץ, אבל גם באזור שלנו, בדיאגרמה שהראית של שכבות כנגד תפוצה של בעלי חיים, נדמה היה לי שאני מזהה את המחזוריות הזאת, כי יש חלל באמצע, חלל מאוד רחב, רציתי לדעת אם זו גם דעתך. לא, אני חוששת שלא. החללים שאנחנו רואים באמצע הם פועל יוצא של המיקום של החפירה יחסית לאגם. כשאתה נמצא באזור שהוא קצת יותר יבשתי, אתה מתרחק מהאגם, אתה מקבל את הפרסיטניים ואת כל הבעלי חיים האחרים. כשאתה מתקרב, אתה מקבל נוף אחר. כמובן שיש לאדם גם איזשהו משחק במקום הממצא. אבל חלק מהשכבות האלה זה שכבות של אגם כמו שהיה החולה. 5-7 מטר עומק מים. ולכן במקומות האלו אנחנו מקבלים פחות. האזור שחפרתם הוא אזור של פעילות טקטונית, כגון געשות, האם זה בא לידי ביטוי בחפירות שלך? דבר שני, אבני היד מגיר ומצור, האם הצלחתם לראות למה הם שימשו? כלומר, זה אינדיקציה לשימוש שלהם. על אבני היד לא הצלחנו למצוא שום דבר. הן מתכסות בפטינה של סביבה אנאירובית בדרך כלל, ואז אי אפשר את הטכניקות הפרטניות שמשתמשים אי אפשר ליישם עליהן. יש עוד בעיות אחרות שמשום שהאתר הזה היה ספוח מים במשך 3/4 מיליון שנה, חלק גדול מהממצאים מתבלה באתרו כתוצאה מבליה כימית. ולכן אין לי תשובה. לגבי החלק הראשון של השאלה, אנחנו לא ראינו עד היום באנליזות השונות סימנים לאפר וולקני, ובטווח שהוא קצת יותר גדול, אני שכחתי לומר שגודל האתר, לפחות בציר האורך, זה 3.5 קילומטר. אני עשיתי בור פחות מכל הבמה הזאת, אז כמובן שהידע שלנו אפסי לעומת מה שאפשר היה להשיג. יש לנו מצפון לגשרים מפלס שהוא דומה למפלסים שלנו, בחפירה קטנה שעשינו, ואנחנו יכולים ברצף של האירועים, וגם עשיתי עוד שני קידוחים נוספים, ברצף האירועים אנחנו יכולים להראות
שבערך לפני 0.6 מיליון שנה היה אירוע וולקני, והבזלת ניגשה ונכנסה גם לתוך האגם וגם בין הרבדים. זאת אומרת, מתחתיה יש רבדים שיש בהם נוכחות אנושית, ומעליה יש רבדים. זאת אומרת שהאדם בהוויה המתמשכת, אם את רוצה, אפשר היה לראות, האדם חווה את הפעילות הוולקנית. תודה רבה. האם יש איזשהו רמז למשהו של קישוט, של משהו נחמד, לעשות משהו נחמד מלבד אוכל? יש קטע מרגל של שושנת מים שבא מהיורה של החרמון, שיש לה חור באמצע, זה בעצם חרוז מוכן. זה מה שיש לי לומר. שתי שאלות לגבי הכימיה דווקא. את מדברת על עדויות של אש ב... שרוני יעזור לי. עדויות של אש על אבני צור. את לא סבורה שהיית צריכה למצוא גם עדויות של אש בשרידי עצים וצומח, אם האש שימשה לאיזה הכנה של אוכל או משהו יותר נדיר, משהו פחות נדיר מאשר... כן. קודם כל, במכלול העצים יש מספר עצים שרופים. יש לנו פחמים מעט, ויש לנו גם זרעים ופירות שרופים. הבעיה שמאחר שאנחנו נמצאים כל הזמן קרוב מאוד למים, לפחם ולזרעים האלו, ברגע שהמשקל שלהם הוא מאוד קל, ברור שהם לא נמצאים באתרם המקורי. אחת הסיבות שאמרתי קודם, שאנחנו משוכנעים שהמוקדים האלה, או אנחנו קוראים להם מוקדי פנטום, שהמוקדים האלו הם מוקדים שהם אך ורק תוצאה של הפעילות האנושית, זה שאנחנו רואים את המרכוז שלהם, וכשחפרנו, חפרנו בתוך מערכת של בוץ שלא ראינו שום דבר. כל דבר חפרנו ושמנו בתוך מים. וכשבאנו אחר כך לאנליזה המרחבית, ופרסמנו את זה לפני, אני חושבת, שנה, באיזשהו עיתון יוקרתי, שמנו על המפה שתי פיסות מתוך אותו מפלס, שתי הפיסות השרופות נפלו בדיוק בתוך הריכוז של הצור השרוף. זאת אומרת, יש לנו מעט עדויות גם מהסגנון הזה. הדבר השני, את דיברת על כך שרוב הכלים היו מבזלת. האם זה לא ניתן להסבר על כך, על ידי כך שמים חמוצים פשוט מפרקים גיר ו... הכלים נעלמים? רוב אבני היד עשויות מבזלת. זוהי מסורת אפריקנית, והיום דווקא בזמן האחרון אנחנו רואים אותה הולכת ותופחת גם מערב הסעודית, מאינדיקציות חדשניות מאוד חדשות, מאוד מעניינות. יש לנו הרבה מאוד ממצאים באתר שהם מצור, אבל הם מסווגים את העבודה שלהם, הם לא עשו על הצור, כי גודל הצור לא היה נאות ולא היה כנראה במסורת בשביל לסטט. החלוקים שמגיעים דרך, למשל, בטרסות שכבר אינן של נחל ראש פינה, כבר היו בגודל אגרוף קטן, ואכן אותם פרטים בודדים של אבני יד שעשויות או על אבן גיר או על צור, הן מאוד קטנות בגודל יחסית לנורמה של אבני הבזלת. אני רוצה לשאול ברשותך נמה. האם הממצאים לגבי השליטה באש באתר שמות יעקב, האם הוא חלק מאיזשהו מסלול התפשטות של התופעה הזאת במסגרת ההתפשטות של התרבות השלית מעבר לתחום הצר של האזור? אין לנו נתונים מספיק טובים, אם כי קיבלתי השבוע הודעה מדרום אפריקה שהם עובדים על הנושא. לנו נראה כהנחה שהאנשים הגיעו כבר עם השלית, כבר עם האש, ושזה בעצם אחד הדברים שאפשר להם את כל התהליך הזה של הקולוניזציה וההתפשטות היחסית מהירה. השלי? זה פרוור היום, זה בצפון צרפת, סנט אשל, שם נמצאו אבני יד הראשונות ותוארו כבר בסוף המאה ה-19. שאלה אחרונה. רציתי לשאול, כל הזיהוי שלכם, של בעלי החיים והצמחים, הכל גנטי רק, נכון? לא גנטי, זה טקסונומי.
זאת אומרת, אנחנו מוצאים את השרידים שיש להם מורפולוגיה שמאפשרת לנו לקבוע מיהו היצור הזה. מבחינה גנטית, ניסינו לבדוק את הגנטיקה של הצמח, אבל נכשלנו. זאת אומרת, צריך תנאים אחרים לחלוטין. אני רוצה להודות שוב לפרופסור נעמה גורן, על ההרצאה המרתקת.